Bye. Шмулик, та се бай. Озвим. Что говорите? Тоже попал случайно. Нет, не случайно. Я сам любитель. А? Сам любитель, поснимай. Thank you.
Все, он последний прощается. Когда будет это там по телевизору показывать? Сюда, так что работай быстро, быстро. Не смотри сюда, работай. Снял.
Евгений, что ты делаешь на рабочем месте? Пишу письмо организации. Объединенных наций? Объединенных наций. Предложение, как укрепить дальтоникс и вытянуть его из ямы. Из экономической? Из экономической. Вывести его на уровень передовых фирм. Тик-тик-тик-тик-тик на камере. Нет, у него там есть? Не-не. Нет? В смысле, потом, когда показываешь это, на это смотришь, оно все как в кино, знаешь? А что ты не комментируешь происходящее событие? Я тут навалом комментаторов всяких. Рассказывай там, вот, тут сидит там главный инженер, там сидит. Уже главный инженер. Отобедал ты? Еще с третьим главным. Вот подошел самый главный инженер. Куда? От прессы, скрывается от прессы. Чего? Как датишник. Как датишник какой-то последний. А реально вот каши. Кай, это сосед? אתה עבוד רגיל כמו שאתה עובד. עבוד רגיל? אני נחפשתי בלחץ. למה בלחץ? אני לא רגיל לצלם מול ההצלמות. כמו שחקן, אבל כנעשה אנשים. רגיל, בהצלחה שלך, בהצלחה בעתיד, במקום אחר. תודה רבה. תמשיכו, תמשיכו, תמשיכו. בואו נכון גם 3.20. השאלה מה הקונוס הזה? מה הקונוס הזה שחוגר? אם הוא חוגר אותו... Яша, что ты делаешь? Расскажи в камеру. Делаю деталь. Для чего? Для упора пина. Для упора пина? Так и говори. Я поглашаю
Зори! マジで? Ну объясни, что там у тебя тут происходит в рабочем месте? Что тут? של הטיבי, של המסך שזה גלפרוניקס סנור 1978 יוסף פראז' מה זה אומר? זה שאני הראשון בחברת גלפרוניקס משנת 78 מה זה בערבית שם כתוב? יוסף פראז' השם שלי בערבית אני בכל זאת, אחי גרוגרי, מאחל לך כל הצלחה עם העבודה החדשה שלך ותהנה ותזכה ותרוויח.
תודה רבה, יוסי. נעים לעבוד אותך? מאוד מאוד נעים. אני מקווה. אני מצלם. אבל מה עם משקפיים? מה קרה להם? מה זה החדר הזה? תסבירו לי בבקשה. סמארטסקופ, צלם סמארטסקופ, אל תשכח. מה זה הסמארטסקופ הזה? סמארטות? כמו סמארטות? אני אוהבת אותו הכי טוב בעולם. זה כמו סמארטות משהו? גרגורי, מה אתה משכח אותנו? מה פתאום? אתה מצלם אותנו? בוא, בוא, שלא מזכרת. בשביל לא לשכוח. מכיר את החלק הזה? וויפ. בסדר גמור. תהיה לך בהצלחה. תחשב עלינו. סשה, תמי הוא זה גרזו, שאתה נפטור. התחלתי ללמוד רוסית, אתה רואה? מילה מדברת בטלפון. פדג'י ברוניה. מי זה? בן שלי. מי אתה? נו, תגיד במצלמה. איפה אמא שלך? שמה? מה היא עושה? ריש, אתה מסלם או לא? אה, נתלקצה. סנימי שסו שמוליקה נשו, אה? זה מה שאני. זה פעם פירמנטירול נגנרה. שלום שמוליק, מה אתה עושה? עובד אנטנות. למה צריך להרוס אנטנות? אי אפשר לשלוח בלי אריזה? זה UPS, זה UPS. ככה מבקשים ככה עושים. אני אבוא לך. מה מה אתה עושה פה? כלום. אתה עובד פה? כן. מה אתה עושה, סרט על המפעל? כן. אבי, תעשו לנו מצלמה. הלו, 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 what's up? למה אתה עוזר? כן. כן, באמת? כן, מחר. לא נכון. כן, נכון. לא, הוא מזמן כבר. מה אתה אומר? מי עוזר? אני לא מוכנה היום. מוכנה מאוד. כן, אני מוכנה. בטח. מה זה? כן, גרגורי, בעצמו. ראיתי, למה אתה נעשה למעלה? כיף לעבוד איתך. תודה רבה. תעבוד חופשי, מה אתה מתרגש? תעבוד רגיל, מה, שף על השולחן? תספר על העבודה. תספר על העבודה, איפה מקום העבודה שלך? זה? זה כל הבלגן זה אתה... איזה מקום מסודר, אה? כל הבלגן זה אתה עשית? מה זה? הוא קופי גרגורי, אה? נוכל לעבוד עם המצלמה? תלוי בהשוואה עם... אה, יש לך מצלמה יותר טובה, אתה מתכוון? אתה יודע שזה נחשב ריגול תעשייתי? אתה לא ראית שום דבר. טוב, זה עלה לי הרבה יותר. זה כיף לנו. אל תצא. לא, אלף דולר. כיף לכם שאני עוזב, כן? סתם, נו, ברצינות אתה עוזב? ובארץ כמובן. מחר. בדיוק יפה באלף דולר. כי אמרו לך שבא לך. זה זול. אני ביקשתי, אבל... יופי. זה זול. במנואל ללכת הביתה. מה אתה עושה בדרך כלל פה? מה אני עושה בדרך כלל פה? מדבר בטלפון. משחק במחשב. כן. רובן, תסתכל לפה. אתה יודע איפה מצאתי את זה? במגירה של משה. לא, הייתי אתמול שם, כנראה שכחתי באיזשהו מקום. בוא נגיד.
טוב, תגיד לי דבר אחד. אתה רוצה להגיד שב-2,000 שקל המפעל שלך היא פה? אבריסקה, פודשי סטיין. שנימי מניין נכון עם בלם, אתה שפשש? הרצל. Райка, Райка, стеклилика. Ну там где, ну? Там где их так? Кен. Люра ему так то. О, а сейчас мы сын. Фаина. Эйфо. Мазелё. Кен, кен. О, Гришка, не сними меня, здесь будет красиво, слышишь? Григорий? Да, ты комментируй. Как ты думаешь, кто делал эту эмблему? Я думаю, это ты делал. Точно. Как ты догадался? Я думаю, что ты мне рассказывал когда-то. Серьезно? Тебе нравится? Просто супер. Вот. Ладно. Говори, что ты сейчас сказал, говори. Гриша, я тебя очень уважаю. О, большое спасибо. Гриша, сними вам. Какие приборы, солидно ты сидишь, Игорь, солидно. Солидно. Все это вообще выглядит солидно. Понятно, как они сидят. Тима так уже застроился, но не интересно. Обидно. Так я настроился, как делать. А, солидно Петя сидит, просто класс. Давай, давай. Все, можно расслабиться? Да. Но... Нажимать кнопки или нет? Конечно, нажимай. Нажимаю. И слова тоже записываешь? Конечно, все записывается. Слова, музыка. Фимаш, чем ты занимаешься? Можно узнать о тебе? Да, пожалуйста, как выпустим. Чем ты занимаешься? Антенну? Да. Испытываешь на разрыв? А что, плохая игра здесь? Что это за имя? А? Хорошее имя, антенна. Чем плохое? Испытываем на разрыв ее. Поставим ее сейчас на разрыв. И порвем. Отлично. И когда она идет вверх, ее еще и поворачивается. Давайте сейчас эту штучку продемонстрируем, как она будет. Еще в руки возьму вот так вот. Возьми свои антенны, которые ты спроектировал. Самый длинный нет. Бери все, которые есть. Сейчас. Вот каёбочка. Во,
אני לא רוצה.
Bye.
Yeah.